במי צריך לתמוך? ברוסים ובאוקראינים? תשובה, זה טריפה וזה נבלה. על פי ההלכה, אסור לפלוש גוי, אסור לו לפלוש למדינה אחרת. הוא עובר על גזל, הוא עובר על לא תרצח. אומנם הרב ישראל חידש חידוש, על פי דברי הנציב על, על הפסוק דמך אדרוש, שבמלחמה זה שונה. במלחמה הופקה, אורי, יש המעטפה לשוק. המעטפה, במלחמה אין לא תרצח, אין לא תגנוב, אין. הוא מבסס הרב ישראלי על הנציב. אבל זה חידוש גדול. שבמלחמה אין לא תרצח. אלא, כמו שכותב הרב זווין, בספרו לאור ההלכה, בפרק על מלחמה, שאסור, אסור לתקוף. הדבר היחיד שמותר, זה מלחמת הגנה. אבל אור גר, השכם ואורגו. אבל לתפור, לתקוף אסור, כן? הרוסים טוענים שזה מלחמת הגנה? לא, אני לא נכנס לפרטים. אמרתי קודם העיקרון. עכשיו, לענייננו, אלה רוצחים ואלה רוצחים. לא, האוקראינים הם לא צדיקים, וגם הרוסים לא צדיקים. שפכו דם לרוב. הזכרנו, האוקראיני שפכו דם של יהודים בגזרות תח ותת חמליצקי, והוא נחשב גיבור לאומי. הרגו 50,000 יהודים בצורה אכזרית. ופטליורה, גם גיבור לאומי, 50,000 עד 200,000. ובשואה, הערכות נעות בין 900,000 למיליון 900,000. שיתוף פעולה יחסי עם הנאצים. הם לא צדיקים האוקראינים. ולא ביקשו מאיתנו סליחה. לא הציעו תיקון ופיצוי, שום דבר. גם הרוסים, כל כך הרבה פוגרומים ביהודים, מתעללויות, הם גם לא צדיקים. זה מריבה בין שני רשעים. אומנם יש אנשים טובים. יש חסידי אומות העולם, יש צדיקי אומות העולם בכל מקום. היו גם אוקראינים שהצילו יהודים בשואה. היו גם גרמנים שהצילו יהודים בשואה. ושילמו הגרמנים האלה שהלכו למחנה השמדה. בסדר, אבל מה נעשה? אנחנו לא נתחיל להתערב כדי להציל את אלה. גם אם היה לנו כוח. אם היה משיח. היה כובש את רוסיה, כובש אוקראינה, לוקח כל הנשק שלהם, זורק לים, ואומר להם, שט. נכון. אבל זה עוד לא הגיע הזמן. מה? יש אומרים יהודי, אבל מה נפקא מינה? מה? בסדר, מאז השואה עברו 70 שנה, לא עשו כלום.
אפילו הגרמנים ביקשו סליחה. כמובן, זה מן השפה ולחוץ, אבל זה גם. ומשלמים פיצויים וכל מיני דברים. ומגנים על מדינת ישראל כמה פעמים. כל זה צביעות, אבל לפחות, אי אפשר לבדוק כוונות לפחות. אז מה להתערב בדברים כאלה? מה זה נוגע לנו? מה שייך לומר הרוסים? כל אלה טוענים שאחרים תוקפנים, אני יודע. כולם שקרנים שם בצורה מקצועית מאוד. לכן, אנחנו לא צריכים להתערב בזה, אלא להתפלל שיהיה שלום. כי נופלים אנשים טובים וכו'. כן. באורות המלחמה, הרב כותב שבכל מלחמה שיש בעולם יש צד רשעים וצד צדיקים. נכון. ודאי, אמרתי, יש צדיקים עוד עולם וחסידים עוד עולם. אבל אתה לא יכול לעשות, איך קוראים לזה, נקודתי, סיכול ממוקד. אתה לא יכול לעשות כלום בכלל. בינתיים אף מדינה לא נכנסה לקרב. רק עושים עיצומים כלכליים. כאילו זה, הרוסים לא מספיק חזקים כדי לספוג את זה. טוב. הם רצחו בשואה. היום זה זוכר מי שרצחה. אז אמרתי, אז יבקשו סליחה. כן, הרי זה אותו עם. זה העם עשה, זה לא הסבא. לא יודע מי זה הסבא. שיתקן. כמו שהגרמנים עושים. פעם ביקרתי בבית חולים הסופני מול שער יפו. שער החדש, בית החולים הצרפתי. הייתה שם אחות עם מבטא גרמני. מגרמניה. סבא שלה היה נאצי. היא אמרה, אני אתקן את זה. והיא התנדבה להיות אחות בבית חולים סופני. זה הצדיקה הזאת. אבל במה היא אשמה? מה שהסבא שלה עשה, מה היא אשמה? לא ביקשו כלום, לא אמרו כלום, לא שילמו כלום. אם ישלמו, האם מותר לקבל, אסור לקבל. זה נושא אחר. יש שלוש שיטות. אסור לקבל כסף מגרמנים. כי אם אתה מקבל כסף כאילו אתה סולר, מותר לקבל כסף מגרמנים. מה זה קשור? יש אומרים מותר לקבל תשלום, פיצויים על מה שגנבו מאיתנו, אבל לא על היסורים. גנבו, אז מה אם הם רשאים? אז הם פטורים מלהחזיר לנו? אוקראינים, שום דבר. אנחנו מכירים אותם מאות מאות שנים, אז מה? פתאום עכשיו השתנו? הם לא השתנו. גם הרוסים לא השתנו. עם עד שכדי שישתנה, לוקח מאות שנים. אופטימי, אלפי שנים, ריאליסטי, זה לא ככה. גם לנו לקח 2000 שנות גלות להשתנות, ועוד יש הרבה מה להשתנות. טוב, שאלה הבאה. דיברנו בפעם הקודמת, שאלה 14. שחברתי כעוסה וכאובה מאוד, אז ידענו אם מותר להקשיב לה או כדי לשכנע אותה שתעשה שלום או כדי שתוכל לשפוך מר ליבה ותחדל. רואים מה שמטריד אותנו ומה שמטריד את פוטין?
ראו מה בין בנים. אמרנו, יש שאלה, האם מותר לי לפרסם ברבים? מה פלוני עשה לי כדי שישלים לי את הנזק, שאחזיר לי את הכסף? המכונה בעברית שיימינג. האם מותר לעשות שיימינג כדי שיחזיר לי את הגזלה? חפץ חיים, יוד, יוד גימל. אם הוא משער שעל ידי שיספר לאנשים איך שפלוני עשה לו עוולה בעניין ממון, תוכל לבוא מזה תועלת על הבא, כגון שיספר לאנשים שדברים נשמעים לו אם יוכיחו על זה, ואולי על ידי זה ישיב לו הגזלה ואיזה, מותר לו לספר ולבקש מאיתם שיסויו בזה. זה נקרא לשון הרע. זה טוב. או דוגמה אחרת, הוא שמע שהאדם הזה רוצה לגרום לו צער, בושת, הונאה, דברים, לחרפו, לגטפו, מספר לאנשים אחרים והם יחסמו. אפשרות שלישית, הוא כבר עשה את זה, כבר חירב, כבר גידב, אבל שזה לא יקרה עוד פעם, אז הוא מפרסם ברבים. החנות הזאת הם מרמים, מפרסם ברבים. אותו כבר לא ירמו, אבל ירמו אחרים. לתועלת זה דווקא, לאו דווקא תועלת שלי, גם תועלת של אחרים. תשובה, מותר. ללשון הרע, לתועלת. אבל, ללשון הרע, לתועלת, יש שבע תנאים. והוא רואה לנכון, בפסקה י' ד', לחזור עליהם. הם נכונים לגבי כל תועלת, אבל פה אדם נגרר בקלות. תנאי ראשון, ראה בעצמו ובטוח שהשני עשה לו את הנזק. אולי זה לא הוא, אולי זה מישהו אחר. אתה בטוח? אתה ראית? אתה בדקת? אימות באלף, העובדות. שתיים, אל תחליט שזה גזל, היזק, הונאה, דברים. אולי לא. אבל בחנות, אולי מה שהחנות עשו זה חוקי. אלא אדם, אין אדם רחוב לעצמו. כל דרך איש ישר בעיניו. אולי זה חוקי, אולי בסדר, אולי אתה לא בסדר. אחרי שבדקת את העובדות, תבדוק אם זה באמת לא בסדר. שלוש, אולי אם תדבר איתו, זה יעזור. תלך לחנות, תבנה, תחזור את הכסף, בסדר. אל תעשו יותר, בסדר. אז אם אפשר לפתור את הבעיה על ידי שיחה, אז זה לא מצדיק לעשות לו שיימינג. דלת, כל מה שהוא מספר צריך להיות אמת, שלא יגדיל את העוולה, שלא יגזים, שלא יוסיף, אלא תמונה שלמה, הטוב, הרע, הכל בשלמות. חמישי, שיכוון לתועלת, לא לנקמה. שש, שישה תנאים, אם יש לו דרך אחרת להביא את התועלת, אז שינקוט בדרך אחרת. או אולי לא צריך לספר את הכל, למעט מה שאתה מספר, אולי. לכן תתווה, אתה ראה, אחי, איך צריך שיקול גדול לזה, באיזה אופן לספר העניין. סכנה עצומה, וכולו.
אבל הרגעת זין משתבשים בו בני אדם תמיד, כן, צריך הרבה זהירות ושיקול, כמו שאם אתה רוצה לחלל שבת, לא חולה, אתה שוקל ושוקל ושוקל, שלא יהיה בזה טעות. שאלה אחרונה. האם מותר לומר או משהו, לשיר, פסוק או פרק תהילים שלא מן הכתוב בעל פה? גיטין סמך, דברים שבעל פה אסור לומר בכתב, דברים שבכתב אסור לומר בעל פה. אבל אם זה פסוק ששגור בפי כל, מותר. מותר לומר קריאת שמע בלי סידור. שמע ישראל השם, אנחנו מכירים כבר בעל פה. יום השישי בראש המברז בכל זמן יחד. דברים ששגור בפי כל, אז זה ניסו. כי הוא לא ייטה, לא יתבלבל וכו'. האם מותר לחזור פעמיים על מילה או קטע? לא, אסור. זה ביזיון הפסוק, זה ביזיון הקטע. זה לא קשור לנושא, האומר מודים מודים, משתקים אותו, כי הוא מודה לאל הזה, מודה לאל הזה. אלא זה סתם ביזיון. כתבו רבותינו האחרונים, אתה מבזה את המילים בשביל המנגינה. המנגינה יותר חשובה לך מהמילים, אז אתה מוסיף מילים. אתה צריך להתאים את המנגינה למילים, ולא את המילים למנגינה. אבל המנגינה כבר קיימת. אז תגיד לא לא לא. תגיד איי איי איי. לספרדים איי איי איי. לאשכנזים אוי אוי אוי. אסור, מה? זה רעיון. חוץ ממקרים שככה זה הנוסח. אנא השם הושיענא, אנא השם הושיענא, אנא השם הצליחנא. זה היום עשה השם, זה מה השם. כלומר, אם ככה זה הנוסח, אז זה בסדר. אם לא, לא צריך לעשות. להוסיף מילים בתפילה. עוד פעם, זה ביזיון המילים. בגלל המנגינה, אפשר לחשוב שהמנגינה עומדת ברומו של עולם, אז דוחפים מילים. כן? תראה, מסיבת חנוכה, איפה מסיבת חנוכה? יש זמן, סיבת פורים, כן. אבל כששרים פסוק, צריך חרדת קודש. אי אפשר סתם ככה לשיר פסוק. אפשר לקבל משנה ברורה סימן תפקוף סמך. כתוב בגמרא, השר פסוק משיר השירים. התורה חוגרת שק ואומרת, עשאוני בניך ככינור לנגן בו. פסוק צריך לומר בחרדת קודש, ולא לעשות מזה בילוי וכו' וכו'. משנה ברורה תפקוף סמך סימן קטן י"ד כתב בליקוטי מהר"ל, פוסק של תוספות אשכנז, שלא כדין הוא שמשוררים במשתה אותך כי הניתני. וכי היבנה כמו זה לשמחת מרעות, כי אז התורה חוגרת שק ואומרת, עשהו בניך כמין זמר. ערבב את הכנסת לרגלים מצווה לזמר. על כן מעסיק המגן אברהם דלא שרי בשבת לזמר, אלא אותן שירים שהתקנו על הסעודה, אבל לפיוטים אחרים אסור. אם כן, גם
שירי קודש, צריך להשאיר, צריך להשאיר בחרדת קודש, ולא לעשות מזה מצחיק או מעניין או לא יודע מה, או זה אותו דבר. גם כששרים במסיבה, צריך להשאיר בצורה רצינית, לחשוב על המילים, ולא קל וחומר לא להוסיף מילים. כי פה הוא אוסר לגמרי. אבל הם בואו האחרונים, טוב, נו. זה אם, אם זה לשמחת מרעות, לעשות אווירה. אבל אם זה לשמחת מרעות, אלא באמת אומר את הפסוק, בסדר, אפשר לשיר, גם משיר השיר. טוב. כן. ליהודים הייתה אור, ליהודים הייתה אור, למה פעמיים? כן, אמרנו, דברים אשרי אפשר לומר בעל פה, וככה מן היום יום. מה שקורה, שרגור בפי כל, אין בעיה. טוב. עד כאן היום.